ביתי נעיינה, יש חור בדלי, המים נוזלים. תסתום אותו יוסף או יוסף או יוסף, תסתום אותו יוסף או יוסף, תסתום אותו. תסתום אותו ביתי נעיינה במה, תסתום אותו ביתי במה. יוסף או יוסף, בקש יוסף או יוסף, תסתום אותו. הקש הוא ארוך, טיביתי נעיינה, הקש הוא ארוך, טיביתי, מה אני אעשה? יאללה, ארוך הקש. דור ניקום, דור ניקום. תשבי, תשבי חזן, אני לא יכולה לשיר שאת עומדת. נו, נו. אותו יוסף או יוסף או יוסף, תקסור אותו יוסף או יוסף, תקסור אותו. במה אקסור אותו תגידי לעיינה, במה אקסור אותו תגידי במה. בירזן או יוסף או יוסף, בגרזן או יוסף או יוסף, תקסור את הקוש, תקח את הגרזן, תקסור בתיבת סיום דם סגורה. הגרזן כהתי ביתי החרימה, תשחיז אותו יוסף או יוסף או יוסף, תשחיז אותו יוסף או יוסף, תשחיז אותו. במה משחיז אותו תגידי לעיינה, משחיז אותו תגידי במה. זה בעברית. באבן משחזת או יוסף או יוסף. היא עושה מבטא תימני. בעברית, היא עושה מבטא תימני. עוד כזה סיפור העינים. רגע, זה נגמר. לא סופי ואין כוכבים. אותו יוסף או יוסף או יוסף, תשחיז אותו יוסף או יוסף. במה זה התימני אני לא מבין. נעיינה במה, להשחיז אותו תגידי במה. ומה? מה משחזת? באבן משחזת או יוסף או יוסף, באבן משחזת או יוסף או יוסף, באבן משחזת. תגידי לעיינה, אני לא יודע איפה האבן, תגידי במה, אני לא יודע באמת. יש חור בדלי, טיביתי נעיינה, המים נוזלים, טיביתי במה. לכי יוסף, לא צריך, אל תשחיז, אל תעשה כלום. אני כבר הולכת להשחיז, בקרתי בזה וזה. מסקנה? מה מסקנה? זהו, לקחת תרופה. על מה? אפשר לסמוך על לקחת תרופה. מכאן, מביני הגדול, כמו אבן.